שלום לכל הילדים ולכל ההורים, הוותיקים והחדשים. נעים מאוד, שמי אושרת ואני הגננת שלכם ביחד עם אורלי, שהיא חסרה כאן כרגע, אבל אתם תכירו אותה בהמשך. ובקרוב אנחנו ניפגש, החופש יסתיים ואנחנו נגיע לגן. ורציתי לתת לכם הצצה קטנה לפני שתגיעו, איך הגן שלנו נראה. אני ואורלי עבדנו קשה, ואנחנו מאוד מרוצות ממה שיצא. אז קבלו. כאן אנחנו נכנסים לגן. זו הכניסה שלנו, ברוכים הבאים. יש לנו כאן כל מיני מרחבים בגן, תכף אני אראה לכם אותם. לכל אחד בגן יש מגירה עם השם שלו, ומחכה לו הפתעה בפנים. הפתעה זאת הפתעה. ומה יש לנו כאן? בואו נראה. יש לנו את מרחב הבית, שאפשר לבשל ולהכין דברים, ולהכין קפה ותה ועוגות. אפשר לבחור דווקא להיות במרכז הבנייה ולבנות כל מיני דברים. אפשר להיות בסדנה, לבחור איזה חומר שתרצו ולצייר. יש לנו כאן שולחן חמר. יש לנו כאן גם איזה פה שירותי בנות ושירותי בנים, שאחר כך שוטפים ידיים בסבון בכיורים. יש לנו כאן שולחנות למידה, מרכז למידה שבו לומדים מספרים ואותיות. יש לנו כאן פינת חקר שבה אפשר לחקור, לגלות דברים חדשים עם פינת תחושות. המרכז האחרון שלנו הוא מרכז הספרייה, שבו אפשר קצת להירגע, לקחת ספר, אולי לקרוא על הספה, אולי לקרוא כאן בפנים, בתוך המאהל הזה, האוהל היפה, ואולי לשבת ולחשוב מה אני מרגיש עכשיו. כל מיני רגשות, אם נעים לי, אולי פחות. יש לנו כאן מרכז תחושות שאפשר להרגיש כל מיני דברים. ויש לנו עוד מלא דברים שרק מחכים כבר שתגיעו לגן. אז אני כבר לא יכולה, אני כבר כל כך רוצה שתתחיל השנה. עד אז אני שולחת לכם נשיקות, חיבוקים, סופה שניים, שבת שלום, ונתראה בקרוב. ביי.